ומי שבזמנו ריכז את ועדת פלסנר וממשיך לעסוק בנושא עד היום הוא דוקטור גלעד מלאך, שלום לך. שלום וברכה. כמי שמנסה כבר שנים למצוא איזשהו פתרון, אתה מרגיש שמשהו אצלך בגישה שלך השתנה בשבועות האחרונים? אפשר להגיד, בשנים האחרונות כבר אנחנו רואים שכל הגישה של להציב יעדים ולנסות לעמוד בהם לא עובדת. זו גישה שניסינו אותה בעבר, שמחנו עליה, אז או שהצבא לא עשה מספיק, החברה החרדית ודאי שלא פעלה כדי לגייס אפילו את אלה מבניה שלא לומדים. בפועל אנחנו 25 שנה פחות או יותר מאז ועדת טל, מאז החוק המקורי, ובחישובים שלי לפחות, מספר החרדים, הגברים החרדים שמתגייסים לצה"ל, זה 360 חרדי אמיתי, שהם באמת חרדים, 360 בשנה, 3% ממחזור. אז מה כן, אבל כשמסתכלים על החוקים שמנסה לקדם הממשלה, יש משהו אחד שאתה רואה שם ואתה אומר, אולי זה כן יעזור? הממשלה הנוכחית מנסה לקדם את הנושא הזה של יעדים ושל סנקציות. אני חושב היעדים הם אמורים להיות, זה הניסיון לפחות, להיות מאוד מאוד גמישים, זה בעיה אחת. וגם הסנקציות, לפחות לפי מה שמתפרסם, אמורות להיות סנקציות בעוד כמה שנים, אם לא יעמדו במידת אי עמידה ביעדים. בקיצור, זה נראה כמו מריחה. ההצעה שלי, החשיבה שלי, הרבה יותר פשוטה גם כשחושבים על יעדים. פשוט, המדינה משנה את סדרי העדיפויות שלה. היא באה ואומרת, אני בעצם לא תומכת בישיבות שלא מעודדות גיוס. המטרה שלנו זה לעודד גיוס של חרדים. ישיבה שלא עושה את זה לא מקבלת אגורה. זה תואם גם את התפיסה של החרדים. גם הם אומרים, אנחנו שקועים בתורה, לא משנה לנו הכסף. ברמה האידיאולוגית הם אומרים, זה יותר חשוב מכל דבר. אז אדרבה, אני אומר, הגישה תהיה אפס תקצוב למוסדות של ישיבות בגילאי 18-24, למעט ישיבות שמעודדות גיוס לצה"ל, ש-50% מהם מתגייסים. וזה דבר שהמפלגות החרדיות יכולות להסכים לו בכלל? הם לא יסכימו לו. כלומר, בהחלט כשהאלטרנטיבה מבחינתם הם סנקציות דרדלה ויעדים דרדלה, אז ודאי שהם לא יסכימו למשהו שהוא יותר קשיח. זה לא ילך עכשיו. אבל אני בא ואומר, על תפיסה כזאת שמציעה בעצם, שבעצם אומרת שלפחות בשנים הקרובות, כל הסנקציה, זה אפילו לא סנקציה, אלא שינוי סדרי העדיפויות של המדינה, כל שינוי סדרי העדיפויות הוא רק כלכלי, החרדים לא יכולים להגיד על זה, יהרג ובל יעבור. המדינה לא תכפה על אף אחד, אף חרדי לא יכפו עליו ללכת לצבא. לא יצטרכו למלא את בקי הכלא, כפי שאומרים ככה בזמן האחרון. אבל אתה באמת חושב שהלחץ הכלכלי יהיה יותר כבד מהלחץ של הרבנים שאומרים עדיף לעבור לחו"ל, עדיף למות מאשר להתגייס? אז אני אומר, אנחנו לא נעמיד אותם בדילמה הזאת של עדיף למות, עדיף וזה, מי שירצה ילמד, אלא מה? המשאבים יהיו מדולדלים, כי אין יותר תקציבי מדינה. לא, אז אתה אומר, התלמידי הישיבות יגידו שהם רוצים ללכת להתגייס כי הם יבינו שיהיה להם מסלול חיים טוב יותר. אתה חושב שזה יכול לקרות כשמצד שני יש עדיין את הלחצים של המנהיגים הרוחניים שאומרים, אל תעשו את זה? את צודקת. הרוב לא יתגייס, אבל להערכתי, המוסדות שבהם לומדים כל כך ברצינות, המוסדות האלה, אגב, הם המוסדות שהם יותר נתמכים על ידי המדינה. כי הישיבות הטובות, יש להם תרומות, יש להם סיוע מבחוץ, הם יכולים איכשהו להחזיק את עצמם. אבל דווקא המוסדות לאלה שלא כל כך לומדים, מצד אחד יהיה אפשרות שהמוסד פשוט לא יוכל להחזיק את עצמו ואולי ייסגר. מצד שני, שחלק מהמוסדות יתאימו את עצמם ויהפכו למוסדות מעודדי גיוס, בדרך הזאת אנחנו נראה יותר חרדים שמתגייסים, ולפחות נבהיר לאן אנחנו רוצים למשוך את הספינה הזאת, לכיוון שלא תומכים במי שלא מעודד גיוס לצבא. דוקטור גלעד מלאך, קונסטלציה, רעיון שבאמת בקונסטלציה הפוליטית כנראה לא יצא לפועל, אבל מאוד מעניין בכל זאת. תודה רבה לך שדיברת איתנו. תודה לכם.